כשחיפשתי את הנושא של מערת המכפלה ואת המחיר המופרט ששילם עליו אברהם אבינו, הגעתי לספר שנקרא ילקוט הראובני. ילקוט הראובני, ספר שלושה כרכים, הוא מביא ליקוטים מכל חכמי תורת הקבלה על פרשיות השבוע והנביאים. ילקוט הראובני זה ספר ליקוט של אחד לכמה עשרות שנים. הוא מביא בפרשס וזוי סברוכו. וזוי סברוכו פתוב בפסוק ויקבור אותו בגיא מול בית פאור. ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. איפה משה קבור? בגיא. איפה? מול בית פאור. אף אחד לא יודע איפה הוא קבור. ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. למה הוא קבור מת בית פאור? לא מצאת מקום אחר. למה הוא קבור שם? כותב תוספות בסוף פרק כמה דמסכת סוטה, שבכל שנה ושנה עולה אותו פסל, אני יודע, של פאור, הוא יוצא ממקומו לקטרג על ישראל, ומשה קם כנגדו, וברגע שהוא רואה אותו, הוא יורד למטה. אפשר לקרוא את הדברים בפנים. סויטה דף י' ד', מפני מה נקבע עמוד בית פאור? כדי לחפר על מייסה פאור, אומרת הגמרא. ומדרש אגדה בכל שנה ושנה שחטו ישראל בבנות מואב, באותו פרק בית פאור עולה למעלה כדי לקטרג ולהזכיר אבון, וכשורא את קברו של משה חוזר ושוקע, שמשה רבנו שיקעו בקרקע עד חותמו, וכל שעה שעולה חוזר ונשקע למקום ששיקעו משה רבנו. כך מביא תוספות סוף פרק כמה דמסכת סוטה. אז יוצא שמשה רבנו קבור במקום שנקרא מול בית פאור בגיא, אף אחד לא יודע איפה זה, אף אחד, כך כותבת התורה. אף אחד לא יודע חוץ מרב נחוניה בן הקנה. וואה, רב נחוניה בן הקנה, יש לו ספר שנקרא ספר התמונה. ספר התמונה, מה זה ספר התמונה? לא יודע. זה ספר של קבלה שכתב אותו רב נחוניה בן הקנה, ורב נחוניה בן הקנה כותב כך: חמישה זוגות נקברו במערת המכפלה, שלוש בנגלה ושניים במסתר. בנגלה, שאנשים היו בהלוויה שלהם והיה טקס של קבורה וליוו אותם וקברו אותם, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, יעקב ולאה. ובמסתרים, אדם וחווה, משה וציפורה. שמעתם? איפה קבור משה? במערת המכפלה. יכול להיות דבר כזה? יכול להיות דבר כזה? כתוב בתורה, ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה, ויקבור אותו בגיא מול בית פאור, כי שם חלקת מחוקק ספון. הוא קבור בחלקתו של גד. כתוב מפורש בתורה. איך אפשר לכתוב שמשה רבנו קבור במערת המכפלה? מה תגידו? שהתנא רב נחוניה בן הקנה לא יודע מהפסוק הזה? מה אתם חושבים? הוא לא מכיר את הפסוקים? הוא למד את התורה רק עד פרשת ניצבים וילך? מה אתם חושבים? הוא מכיר את הפסוקים יותר טוב מכולנו, הוא אומר לנו, רבותיי, הוא קבור במערת המכפלה. איך יכול להיות? איך יכול להיות? מה? נו, וכמה עם הזה? משכה שורה מהאותך, כתבנה לאבות הקדושים? לא יודע, הוא לא מביא את זה. הוא כותב שמלאכים העבירו אותו, כך הוא כותב. התחלתי לחפש ימינה ושמאלה, אני אגיד לכם, זה מאוד התריד אותי. הלכתי לחפש, מצאתי חידה, רבי דוד אזולאי, בחומת ענך, כתב רבי לזר מגרמייזה, מערת שדה המכפלה, ראשי תיבות משה. והמשכיל יבין. זהו, הוא לא רוצה לדבר יותר, ומה שאומר משחרר את העניין, אומר בבקשה תעבדו לבד. והמשכיל יבין, תתחילו לעבוד. דבר ראשון אמרתי, זה לא רק ספרי קבלה, זה גם בנגלה. רבי דוד אזולאי, חומת תנ"ך, כותב לך מערת שדה המכפלה, ראשי תיבות משה. טוב,
בקיצור, אני הולך לחפש, זה לא הטריד אותי, כתוב המשכיל יבין, להבין לא הבנתי, אבל איך אומרים, תן האצבעות ללכת במקומך, התחלתי לחפש איפה, מה, מי, חיפשתי, הלעלתי בספרים, מצאתי שמביאים ספרי בפרשת וזאת הברכה, ספרי, לא קבלה, לא נסתר, לא ספר התמונה, ספרי בפרשת וזאת הברכה, על הפסוק וימת שם משה עבד השם. ומחילה יוצאת מקברו של משה לקברי האבות בחברון. הבנת? יש מערה מהקבר בגי מול בית פאור, יש מערה שמגיעה עד מערת המכפלה. כך כותב הספרי במגלה פרשת ודוי סברוכה, נותן לכם את הכתובת, יש מערה. אומר לך רב נחוניה בן הקנה, משה וציפור הקבורים בחברון. גם אם תאמר שהם לא קבורים בחברון, אבל יש חיבור. הקדוש ברוך הוא חיבר אותם באמצעות מערה. למה הוא חיבר אותם? המערה אף אחד לא חפר אותה. זה לא מערה של החמאס. הקדוש ברוך הוא חפר מערה מחברון עד הקבר של משה רבינו. למה? למה? למה משה צריך שיהיה לו חיבור אל האבות? אז אומר הצדיק, כתוב שכב עם אבותיך. ששכבת עם אבותיך, צריך לראות מה חז"ל אומרים על הפסוק הזה. בקיצור, אני אגיד לכם, עד היום בצהריים לא היה לי תשובה, וחשבתי לסיים את השיעור פה ולהמשיך אותו בפעם אחרת. היום בצהריים, סייעתא דשמיא, הקדוש ברוך הוא האיר את עיניי בדבר שנפל לי אחרי, איך אומרים, פתאום שאתה מאמץ את המוח שלך, עולים לך זיכרונות מתרפפו. שמעתי פעם לפני כמה זמן, אולי שנים, אולי לא זוכר כמה זמן, שמעתי ממישהו דבר, אמרתי לו, הוא אמר לי את זה, אמרתי לו, תשמע, אני בלי מקור לא קונה שום דבר. גם בחינם אני לא לוקח, בלי מקור. אומר, אני אומר לך, זה כתוב, ראיתי בעיניים שלי. אמרתי, אתה בעיניים שלך או ראית בעיניים שמישהו ראה בעיניים, שראה בעיניים, ראה בעיניים? לא, אני ראיתי בעיניים. לא יודע להגיד לכם איפה זה כתוב, לא יכול להגיד לכם מה הנוסח, אני אומר לכם מה הוא אמר לי, אני כלי שני, בלי לדעת איפה זה כתוב, אני יודע שזה כתוב בארי הקדוש. כדי להבין מה כתוב, אני קודם כל ידים הקדמה. כתוב בזוהר הקדוש, ועל פי זה פשוט, הדבר פשוט תפס אותי מבחינה אחת. אמרתי, אם הספר התמונה על רב נחוניה בן הקנה אומר לך שיש, הוא קבור במערת המכפלה, אם כותב לך אחידה בשם רב לזר מגרמאי זה שמערה שדה המכפלה, משה קבור, שמע והמבין יבין, והספרי אומר שיש חיבור, כל הזמן הציק לי, מה אכפת להם שמשה מונח בעבר הירדן? למה, מה מציק לך? כתוב לך ולא ידעי שתקורתו, למה אתה מנסה לדחוף בכוח דבר שלא כתוב? למה? הטריד אותי, והיום פתאום בדרך, מרמת גן לבני ברק, פתאום עלה בראשי רעיון ששמעתי פעם יהודי. דבר ראשון, זה כבר כן ראיתי בזוהר הכתוב, כתוב, כותב הזוהר, שאבות הקדושים באו לתקן את חטא אדם הראשון. הזכרנו את זה, מי שזוכר לפני כמה זמן, במדרש, כתוב בבראשית רבו, פרשי י"ד, שהקדוש ברוך הוא רצה שאברום אבינו יהיה הראשון, כתוב, אלה תולדות השמיים והארץ בעברם, אל תקריא בעברם אלא באברהם, רק אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני אעשה אותו ראשון והוא יחטא, לא יהיה מי שיתקן. אז הקדוש ברוך הוא ברא את אברהם אחרי 20 דורות. כתוב בחז"ל שאבות הקדושים תיקנו את החטא של האדם הראשון. אני לא נחשב עכשיו להסביר על זה, אולי פעם אחת ניתן על זה שיעור. אברהם אבינו תיקן חלק אחד שנקרא אבוי דזורי, יצחק תיקן חלק שנקרא שליחוס דומים, ויענקב אבינו תיקן חלק שנקרא גילוי הרייס. כל אחד במידה שלו, אברהם חסד, יצחק גבורה ויעקב תפארת. איך זה מסתדר, מה התיקונים, זה לא בשביל עכשיו. תדעו, תרשמו לעצמכם בראש, שלושת האבות תיקנו את שלושת הדברים. יעקב השלים את זה, אומרת הגמרא במסכת בבא בסרא, שופרי דה יעקב מעין שופרי דה אדם הראשון. למה? כי הוא השלים את התמונה הזאת של גילוי עריות, שפיכות דמים ואבוי דזורי. דיברנו, מי שזוכר לפני כמה שבועות, שאברהם אבינו הושלך, כותב הזוהר, שאברהם אבינו הושלך לתוך כבשן האש, כי כתוב בתורה, ופצילי אלוהיהם תשרפו באש, ולכן הוא גדל בבית של תרח, שהוא יצרן פסילים ושבר את הפסלים, כי אברהם מתקן את העניין של אבוי דזורי. מי שזוכר, דיברנו על זה לפני כמה שבועות. טוב,
האבות הקדושים תקנו את החטא הזה. אמר לי היהודי, אני אגיד לכם, הוא יהודי אמין, אבל אני, יש לי כלל, אם אני לא רואה, אני לא מאמין. והיות ולא ראיתי, אז אני אומר לכם, תיקחו את זה, יהודי אמין, בלי לדעת מקום. הוא אומר לי, ארי הקדוש. הוא כותב, וזה גם נשמע, לכן הדברים כל כך נפלאים. כתוב בארי הקדוש, האבות הקדושים כולם גרו בחברון. נכון, אברהם אבינו היה קצת, יצא לבאר שבע, רוב החיים של אברהם אבינו היה בחברון. יצחק ודאי גר בחברון. יעקב אבינו היה עד שהוא היה, ירד למצרים, ירד לחרן, חזר בחזרה וגר בחברון. כולם גרו בחברון. זה פסוק מפורש בתורה. בפרשת וישלח, פרק למד ה', פסוק כ"ז, אומרת התורה. ויבוא יעקב אל יצחק אביו ממרא קריית הארבע היא חברון, אשר גר שם אברהם ויצחק. איפה הם גרים? בחברון. נכון, אמרנו, ויבוא אברהם, הוא בא מבאר שבע. הוא ברח מסיבה מסוימת, הוא ברח מחברון לבאר שבע, אחרי ששרה נפטרה, הוא חזר לחברון. רוב מגורה של אברהם אבינו בארץ ישראל היה בחברון. שואל הארי, למה? למה אברהם בחברון, יצחק בחברון, יעקב בחברון? למה בחברון? ירושלים הרבה יותר טוב, עיר הקודש. מה יש בחברון? קברי אבות עוד לא היה שם. מה היה? פתח של גן עדן. אז מה, כבר הלכו לפתח של הגן עדן? פתח, כך כתוב, פתח של גן עדן. מה פתאום הם גרו בחברון? אומר הארי הקדוש דבר נורא. האבות הקדושים באו לתקן את חטא האדם הראשון. האדם הראשון גרם לכך שכל בני האדם ימותו. כך כתוב, הקדוש ברוך הוא בגללו גזר מיתה על האדם. יוצא, אומר הארי, שבעקיפין אדם הראשון גרם מוות בשגגה לכל הנבראים. כל הנבראים מתים בגללו. יש לו דין של רוצח בשגגה. האבות הקדושים צריכים לתקן גם את זה. אז מה יש? כתוב בתורה, שלוש ערים בארץ ישראל היו ערי מקלט, ושלוש ערים בעבר הירדן היו קולטות הערים שבעבר הירדן. כל זמן שאין הערים שבעבר הירדן קולטות, אין הערים שבארץ ישראל קולטות. איזה הערים בארץ ישראל הם ערי מקלט? נאמר בספר יהושע פרק כ', ויקדישו את קדש בגליל בהר נפתלי, ואת שכם בהר אפרים, ואת קריית ארבע היא חברון בהר יהודה. אומרת הגמרא בבבא בסרא קכ"ב עמוד ב', מסכת מכות ט' עמוד ב', חברון עיר מקלט הבוי. אז חברון עיר מקלט. אם חברון עיר מקלט, אז איפה גר אברהם אבינו, איפה הוא גר? אז הוא גר בחברון. למה הוא גר בחברון? כי שם זה עיר מקלט. למה הוא גר שם ויצחק גר שם ויעקב גר שם? כי הם צריכים לתקן את מה שהאדם הראשון גרם לרצח בשגגה. ויות והוא גרם לרצח בשגגה, ואבות הקדושים תקנו, הם תקנו מה שעשה האדם הראשון, כך כתוב בזוהר. אם הם תקנו באחד החטאים שהוא הרג בשגגה, אם הוא הרג בשגגה, איך מתקנים את זה? מי שהורג בשגגה גולה לעיר מקלט. מה זה עיר מקלט? זה חברון. גרו האבות הקדושים, גרו בחברון. עד כאן נפלא, יופי. מה? לא הבנתי. נכון מאוד, לכן יוסף קבור בשכם. הארי הקדוש כותב שלכן יוסף קבור בשכם, כי יוסף השלים את התיקון של אותם האבות הקדושים. בדיוק זה מה שכותב הארי, לכן הוא קבור בשכם, ולכן את שכם קנו בכסף. שכם גם היא נקנתה בכסף. כל זה בארי הקדוש, אבל היות ולא ראיתי בפנים, אני אומר לך מה ששמעתי. על פי הדברים האלה נבין טוב מאוד. אם אתה אומר שהאבות הקדושים באו לתקן את מה שהאדם הראשון הרג בשגגה, ולכן הם גרו בחברון כדי לתקן את הרוצח בשגגה, כתוב בגמרא במסכת במשנה. אומרת המשנה במסכת מכות, מהפסוק הרצ'רנס שמה, שם תהא דירתו, שם תהא מיטתו, שם תהא קבורתו. אז מי קבור במערת המכפלה? אדם וחווה שהרגו בשגגה, אברהם ושרה שתקנו, יצחק ורבקה שתקנו, ויעקב ורבקה, ויעקב ולאה שתקנו. הם, ארבעה אלה, התחיל מאדם וחווה, כולם, שם תהיה דירתו, שם תהיה מיטתו, כולם במערת המכפלה. למה? כי חברון עיר מקלט, ומי שמת בעיר מקלט גם נקבר בעיר מקלט.
עד כאן הדבר נפלא. אז יש לנו סיפור של חברון ויש עיר מקלט. כתוב בחז"ל שמוישה רבנו לפני שמת, היה לו בקשה אחת לקדוש ברוך הוא. תן לי להקים עיר מקלט. עיר מקלט, מה קרה? מה אתה צריך עיר מקלט? אז יבדיל משה שלוש ערים ברבר הירדן מזרח השמש. שואלת הגמרא, משמע אתה מקים ערי מקלט? כל זמן שאין ערים שבארץ ישראל קולטות, אם אין שכם ואין חברון ואין קדש נפתלי, אז מה אתה מקים? הוא מקים חצי מצווה, רבע מצווה, משהו. למה? כתוב בחז"ל, משה רבינו היה לו עניין, גם הוא, עם עניין של רוצח בשגגה. איפה הוא קשור לעניין? הוא רואה ביום הראשון שהוא יוצא לראות בשלום אחיו, הוא רואה איש מצרי, איש שמכה איש עברי. מה הוא עושה? וירא כי אין איש, הורג אותו בשם וקובר אותו בחול. כתוב במפרשים שבגלל זה משה רבינו יצא לגלות. הוא עזב את מצרים ויצא לגלות, או ל-40 שנה או ל-60 שנה, הוא גלה לתקן את מה שהוא הרג את אותו מצרי בשם. אז משה רבינו גם הוא יש לו עניין עם הורג בשגגה, גם הוא שייך לזה. אם הוא גם שייך להורג בשגגה, הוא רוצה להיקבר בעיר מקלט. אם הוא רוצה גם הוא להיקבר בעיר מקלט, אמר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? אתה צריך להיות קבור בגיא, אבל דבר אחד אני אעשה לך. אני אבטח מחילה מהקבר שלך עד מערת המכפלה, אני אחבר ביניכם. מערת שדה המכפלה זה משה, אומר לך החידה, והמשכיל יבין. אז אם זכינו להבין מעט ממערת המכפלה והמהות של קברי האבות הקדושים, והיה זה שכרנו. דבר אחד למדנו, עד כמה צריכים, מה? ציפורה, לא, איך הגיע לשם אני לא יודע. משה קשור לשם, איך ציפורה, אני גם לא יודע איפה היא קבורה ציפורה. המקום לא כתוב איפה היא קבורה. בכל אופן, זה מה שכותב החידו, והמשכיל יבין. הבנו מה מונח כאן בעניין הזה, לפחות הבנו דבר אחד. מי שיש לו עין טויבו, זה מוישה רבינו. מי שאבי עין הטויבו, זה אברום אבינו. החיבור של שניהם זה מערת המכפלה. היא רצון שנדבק בדרכי אבות בעין הטובה, ונזכה לגאולה השלמה ורבי אמינו אמינו.